שלום, נעים להכיר, שמי מרינה לכין, אני שמחה להגיש את מעמדותי לתפקיד. במהלך ה-15 שנים האחרונות צברתי ניסיון רב בתחום השיווק, מחירות, פיתוח עסקי, ניהלתי עובדים, הובלתי צוותים, ניהלתי גיוס גם לקוחות, גם תקציבים. אני מגיעה עם יכולות אנליטיות גבוהות, בוגרת תואר ראשון בכלכלה מנהל עסקים, תואר שני בסטטיסטיקה לוגיסטיקה, מאמינה בגישה פרואקטיבית ויזמית עם חשיבה אסטרטגית יצירתית. מאוד חשוב לי התקשורת הבין אישית, כמובן גם בכתב וגם בעל פה, עם יחסי אנוש מעולים, ואני יכולה להגיד שיש לי ניסיון רב במגוון תעשיות, גם בתעשייה הביטחונית, ברפאל, גם בתעשיית ההייטק, בתעשיית העיבוד השבבי, ויכולת וניסיון מוכח בשוק העסקי. עם השנים גם פיתחתי יכולות גם של קבלת החלטות, עמידה במצבי לחץ, גיוס עובדים, גיוס לקוחות כמובן. אני אשמח להרחיב ברעיון אישי גם על היכולות וגם על הכישורים ולתרום לחברה שלכם. אני מאמינה שאני יכולה לתרום רבות ואני אשמח על ההזדמנות ונעים להכיר.